אמרים יקרים, בזכות רבי ינון אנחנו מנחמן ממן בירושלים. הנה פה את הליקוטי מורן בחלק א', כמה? תורה קצדי א'. דע שאפשר שישב אחד אצל חברו במקום אחד בגן עדן. לזה יהיו כל התענוגים והשעשועים של השי עולמות, וחברו לא ירגיש כלום. ולא יהיה לו שום תענוג, כי שמיים לרום וארץ לעומק, ולב מלאכים אין חקר. כמו שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, אם יהיו כל הימים דיו ואגמים קולמוסים וכו', אין מספיקים לכתוב חללה של רשות שנאמר שמיים לרום וכו'. נמצא שלב מלאכים גדול הרבה מרום השמיים, ועומק הארץ שתופסים כל כך מקום, כמה וכמה אלפי אלפים פרסאות הלב והמוח שקטנים מאוד ממקומם, הם תופסים הכל עד שיכול ליתן לב על כל מדינה ומדינה, ולתפוס ולהצטייר בליבו כל מדינה ומדינה ותכונות השמיים, ויותר ויותר מזה, כי לב מלאכים אין חקר, ואבן וחכם גדולת הבורא, איך המועד מחזיק את המרובה, שחתיכת לב קטן כזה ומוח קטן כזה נתפוס ממקומו דברים גדולים כאלה. וזה רק מחמת שנמצא שם האלוקות, כי עיקר האלוקות הוא בהלב, גם בו במקום אחר לסימן המתת. ומעטה בין וחכם, אם בהלב שנמצא שם רק בחינת אלוקות, שאינו כביכול חלק אחד מאלפי אלפים מהשגחת הבורא ברוך הוא, כמה גדול לחכו שיכול לתפוס במקומו המועט עולמות אין מספר, ואפילו של עקום נאמר ולב מלאכים אין חקר, על שנותן לב לכל מדינה ומדינה, לכל מדינה ומדינה, ותופס ומשער בדעתו כל המדינות שתחתיו, עם כל האדם אשר עליו וכל הנמצא בה, ומעטה הבדן אלפי אלפים קל וחומר להישאר בדעתו מגדולת הבורא ברוך הוא. נמצא שעיקר גדולות המלך ותענוגו וממשלתו הוא רק בלב, שיודע בליבו שהוא מלך על כל המדינות האלה ומושל בכולם כרצון ליבו וחפצו. ומעטה תבין בעצמך ש לזה אפשר שיהיה לו כל השי עולמות בליבו, כי הלב יכול לתפוס במקומו עד אין חקר ואין מספר כנ"ל, ויהיה לו כל התענוגים והשעשועים בחברו, אף על פי שיושב אצלו לא ירגיש כלום, כי ליבו חסר מכל זה, מכל הטובות והשעשועים שיש לחברו הצדיק בתוך ליבו. אשרי לו, כי עיקר הרגשת תענוג ושעשוע עולם הבא וכל השי עולמות, הכל הוא בלב כנ"ל. ולכן רבינו הקדוש רוצה לתת לנו ברס לב, לב בשר, שנרגיש את כל זה. בשמחה גדולה זאת השם, בשמחת רבינו אנחנו נחמן ממן בירושלים. עכשיו זה התורה גוף צדי בית, דיבור אמת שיוצא מפי הצדיק האמת. אוקיי, אז אתה שיש דיבור אמת שיוצא מפי הצדיק האמת, אפילו במילה דעלמה הוא יקר מדברי תורה של צדיק אחר, כי בהדברי תורה של האחר יכול להיות שם תערובות הרבה, אבל זה הדיבור היוצא מפי הצדיק האמת, הוא רק אמת לבד, וכיוון שהוא רק אמת ואין בו שום תערובות, אין יקר ממנו. ומי ששומע דיבור מפי הצדיק האמת שהוא דיבור אמת, הוא יפחק ישרה אותו אז, והיו הנחרות את מורך, הוא מקבל בחינות הפנים של הצדיק ובחינות שכלו ונשמתו. זה הצדיק מניח שכלו בתוך זה הדיבור שמחדש, והוא מקבל זה הדיבור נמצא שמקבל שכלו, וזה גם כן בחינות הנשמה, כי הנשמה היא בחינת השכל, כמו שכתוב ונשמת שדי תבינם, וכן מקבל פנים שלו, כי הדיבור שהוא מדבר הוא אמת, ואמת הוא הפנים של כל הפנים לקדושה בבחינה וטעימים. עכשיו דלת, מבקשי פניך יעקב סלע, בחינות תיתן אמת ליעקב. נמצא זה שמקבל דיבור
מפי הצדיק מקבל פניו ושכלו ונשמתו ונחקק ונצטייע לדעתו דמות מיוקנו של הצדיק שהוא הפנים והשכל והנשמה. אך שצריך לשמור משיכה, כי שיכה משגחת הכל ממנו, היינו כל מה שנצטייר בדעתו מהדיבור כנל, על ידי השיכה נשכח ועובר ממנו כל הנל, אפילו אם יכתוב הדבר בספר לזיכרון. כשבחינות השיכה מתגברת, נופל בחינות השיכה גם על הספר הנכתב, היינו כשחז ושלום נפטר החכם שחידש הדיבור ואז מתגבר בחינת השיכה, בחינות נשכחתי כמת מלב, ואז שורה שיכה אפילו על הספר הנכתב, ויש עצה לזה לצייר לפניו דמות דיוקנו של החכם בשעת על לימוד, כשלומדים דבריו כמובן בירושלמי, שצריך לצייר בשעת הלימוד כאילו התנה עומד לפניו, כי בספר של החכם נחשב ונצטייר שם דמות החכם, כי אלו הדיבורים והאותיות נרשמים ומצוירים בספר הם שכל החכם ונשמתו, בבחינות פניו נמצא ששכלו ונשמתו ופניו שהוא דמותו ממש הוא כאילו האותיות והתיבות, על כל כן נמצא לכל ספר וספר דמות דיוקנו של החכם שחידש אלו הדיבורים, כי כפי דמותו נהנו שכלו ונשמתו ופניו של החכם כן נצטיירים האותיות בספר, כי אם היה לחכם דמות אחר היינו שכל ופנים ונשמה אחרת, היה מחדש ומצייר אותיות אחרים בספר כפי השכל שהיה לו, שהוא דמותו נמצא שיש בכל ספר דמות דיוקנו של החכם. וכשזוכה לזיכרון לזכור דברי החכם כמו שאמרם החכם, או על ידי מה שחוזר 101 פעמים שעל ידי זה זוכו, אז כשאומר זה הדבר בשם החכם, נצטייר לפניו דמות דיוקנו של החכם, והרי הוא כאילו אמרו החכם בעצמו, אך שהיא הזיכרון באמת בכוח הזיכרון שאז נחקק בדעתו דמות דיוקנו ממש כנל. וזה טוב באבות פרק ד', הלומד ילד למה הוא דומה וכו', כי זה הלומד עם התלמיד הוא ממש, כי כותב בדיו על הנייר ומצטייר אותיות שכלו שם, כן הוא מצייר בדעת התלמיד שכלו ודמותו ממש כנ"ל. אך שיש בלימוד בחינות, היינו שיש בחינות הלומד ילד, היינו כשהתלמיד שומע. טוב, אז איפה היינו? סליחה, היה פה טלפון. אז הלומד ילד למה הוא דומה וכו', כי זה לומד עם התלמיד הוא ממש ככותב בדיו על הנייר, הוא מצייר אותיות שכלו שם, כן הוא מצייר בדעת התלמיד שכלו ודמותו ממש כנ"ל. אך שיש בלימוד בחינות היינו שיש בחינות הלומד ילד היינו כשהתלמיד שומע הדבר מפי הרב ממש, ובעת שחידש הרב זה הדבר, שאז הוא בחינות ילד, כי החידושים נתהווים על ידי מה שמעלה את הנפשות בבחינת עיבור ומחדש אותם כמבואר לאל בסימן י' ג', ונמצא שהוא בבחינת ילד, כאילו נולד היום, ואז דומה לדיו כתובה על נייר חדש, שנחקק ונצטייר שם היטב, בלי טשטוש, היינו שאז יוכל לצייר ולחקק, ולחקק בדעתו היטב ויוכל לזוכו. אבל הלומד זקן שאינו שומע מפי החכם בעצמו, או אפילו מפיו לאחר כך שלא בשעת החידוש, ואזי לא נתחדש נשמתו בבחינת עיבור כנ"ל, ואז הוא בחינות זקן כמו שהיה מקודם, ואז דומה לדיו כתובה עניה. מחוק שהכתב מטושטש שם, כן החידוש שמחדש החכם אף שנכתב ונחקק בדעתו, עם כל זה לא נסתייר היטב שם ויוכל לשחו, זה בחינת יו לעבד להיות כרבו לעבד דייקה. עבד הוא מי שזוכה מה שמקבל מרבו על ידי שחזר 101 פעמים הנ"ל, כמו שדרשו רבותינו זכרונו לברכה, עובד אלוקים זה חוזר פרקו 101 פעמים
ועל ידי הזיכרון זוכה להיות כרבו, כי נזדמן לו דמות דיוקנו של רבו, כאילו רבו אמרו, אז כנן. כי נחקק ונסתייר היטב בדעתו פנים ודמות רבו, כדיו כתובה על הנייר כנן. וזה בחינות דיו לעבד וכולי בחינות דיו כתובה כנן, וכן מובה בזוהר הקדוש תרומה, קוף נון, תת, עין שם, כי מה שנסתייר דמותו אצל התלמיד הוא בחינות דיו, כי לא נצטייר אלא דמות דיוקנו, כי זה כלל שכל התלבשות שמתלבש דרגה בדרגה אינו נתלבש אלא מדרגה האחרונה שבדרגה העליונה, היינו בחינת רגלין של העליונה, והוא מדרגה הראשונה אצל דרגה התחתונה, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה ענווה עקב לסילותה, ולכן לא נצטייר אלא הדמות, והוא כמו דיו, שאף שנצטייר בו הצורה ממש והדמות כנ"ל, עם כל זה אינו רק ציור ודמות ואינו ממש הדבר בעצמו. כן הדיבור, אף שבו נצטייר הדמות, עם כל זה אינו אלא ציור ודמות, היינו מדרגה התחתונה שלו, היינו דיבור, וזה בחינת ירושלמי שקלים פרק ו', אש שחורה על גבי אש לבנה בחינת מוכין, בחינת בנוזלים מלבנון, מן הליבונה לברוכה, וזהו שחורה אני ונאווה, כי מה שהוא שחור הוא שפל אצל העליון, היינו מדרגה התחתונה שלו, נאה ועליון אצל התחתון. בזכות רבינו אנחנו מלמד בירושלים שנזכה להפיץ יותר ויותר באותה איכות ויותר כמות.